ויקח קורח, מה לקח? רש"י במקום אומר, על פי המביירש אה, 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 לקיש במסכת סנהדרין, שלקח מקח רע לעצמו. איזה מקח רע הוא לקח לעצמו? תקשיב טוב מה כותב הבן איש חי. מה הוא לקח? כתוב ויקח קורח. מה הוא לקח? הוא לקח משהו בידיים? אז הזרש לקיש אומר שהוא לקח מקח רע לעצמו. איזה מקח? מה הוא לקח? כותב הבן איש חי בדרך צרכות קורח, הוא היה עשיר גדול. איך אומרים היום? עשיר כקורח. הוא היה עשיר גדול. את המילה עשיר אומר הבן איש אפשר לחלק לשניים רע ויש עין רש מתוך העשיר זה רע ועין רש זה רע ויש באמצע שי אפשר לעשות אותו יש רע זה העולם הזה שהוא לא משאיר לך כלום כלום הוא לא משאיר לך אחרי 120 הכל נשאר פה בעולם הזה זהו אתה לא לוקח איתך כלום שום דבר אתה לא לוקח איתך אל תירא כי עשיר איש כי ירבה כבדואו אתו כי לא במותו ייקח הכל אז רע זה העולם הזה יש זה העולם הבא זה שכל מה שעמלת בשבילו בעולם הזה הוא צפון לך אחרי 120 שנה. כמו שאומר שלמה המלך בספר משלי, להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם עמלה לעולם הבא. אז אומר הבן איש חי בתוך השיר יש רע ויש יש. יש השיר שמנצל את המעמד שלו על מנת לפעול ולהשיג משהו יותר לעולם הבא. השיר הזה הוא ממלא את היש שלו, הוא מביא ברכה לו ולמשפחה שלו. יש השיר כזה ויש השיר שלצערנו כל המעמד שלו, כל הכסף שלו, כל הכבוד שלו, הוא מנותב למקום של שררה וכבוד. הוא מכוון לעולם הזה, לעולם הבא לא מעניין אותו, הוא מכוון לעולם הזה. הוא ממלא את החלק הרע שבמהות שלו, והוא זונח את היש. תלוי איזה חלק מתוך העשיר אתה לוקח. עשיר כזה, הוא מביא רעה לו לא ולבנה ביתו, כזה היה כורח, אומר הבן איש חי. זה מה שאומר מכח, רע לקח מעצמו. מה זאת אומרת מכח רע? הוא היה עשיר. ואומר הבן ישחי מתוך העשיר הוא לקח את החלק של הרע, הוא לקח את הרע בלבד וזה בדיוק מה שאומר יש לקיש ויקח כוח שלקח מקח רע לעצמו